טוב, כתבי הרב, אורות התשובה, פרק י', אות י'. האות הזאת היא סוג של מסקנה של כל הדברים שכבר למדנו. כשהולכים בדרך העיון הטהור באלוהיות, מרגיש האדם בעצמו שיש מסך המבדיל בינו ובין ההשגות הבהירות. אדם שואף להשיג השגות רוחניות והוא מרגיש חסום, אבל הוא מרגיש חסום, הוא מרגיש דברים, הוא רואה דברים אבל הם לא בהירים מספיק, הם לא צלולים מספיק, הוא מרגיש חסום, יש מסך כזה. והנשמה בעצמה מכרת שהמסך הזה הוא המעשים והמידות שאינם טובים. אבל זהו, ש הוא אומר שהנשמה בעצמה מרגישה בזה, עושה את החשבון שמה שקורה פה זה חוסר ניקיון במעשים והמידות, זה יוצר את המסך. יש איזו תבונה בנשמה עצמה להבין את הדבר הזה, כאילו שאדם בעל מין אינטואיציה כזאת. אבל זה בעצם, זה בעצם מתחייב מכל מה שלמדנו, כי ההשכלות הרוחניות הן לא דבר אחר מאשר הטוב האלוקי, שהוא הפוך מכל מה שיוצא מחטא ואבון, והוא בדיוק הרצון הטוב, אותו אנחנו לומדים, את הרצון הטוב שבבריאה. והרצון הטוב זה בדיוק מה ש... זה כל עניין של התשובה, להתחבר עם הרצון הזה. אז כשאדם מרגיש שהוא חסום, אז הוא מבין שכנראה, כאילו זה איכשהו, נראה לי זה משהו בתוכן עצמו של הדברים שהוא רוצה להשיג, שהוא מנוע מהם, כי הוא עכשיו בדברים האלה גופה נמצא במקום לא נקי. ומיד מתעוררת בקרב הלב התשוקה לתשובה שלמה, למעולה שבתשובות. ואז יוצא בעצם שהתשובה פה היא מתעוררת מעצמה. זאת אומרת, מתוך הרצון להשיג והרגשת החסימה מתעוררת תשוקה לתשובה. יפה. אמרנו כבר שהתורה והתשובה כרוכים זה בזה. אז הנה רואים את זה פה בצורה ממש ברורה. איך שכאילו ההשתוקקות להשגה, זה מאוד דומה לעוד שלמדנו אתמול, ההשתוקקות להשגה גורמת להבנה של צורך בתשובה, ואז מגיעה ההשגה האמיתית. שכאילו בהתחלה זה מין, כאילו, כמו שלמדנו אתמול, סוג של מין השגה כזאת, שהיא רק איזה מין הצצה, שהיא מספיקה לעורר את האדם לתשובה. ואז כשהוא עושה את התשובה, אז ההשגה באה במלוא עוזה. ולפעמים רבות לא תצא לפועל כראוי עד שתהיה סמוכה לה, עד שתהיה סמוכה לה התפילה הרעננה. מעניין, פתאום אומר איזה משהו כזה, שצריך פה איזה תפילה. לפעמים רבות אפילו, כן? אומרת, כאילו הנפש משתוקקת למעולה שבתשובות, אבל זה לא יוצא אל הפועל פעמים רבות. כשהדבר היחיד שכן פותר את הבעיה זה תפילה. תפילה רעננה, שצריכה להיות סמוכה לתשובה הזו. מעיקרי התשובה בספר של רבנו יונה ושערי תשובה, הספרים הבסיסיים של המוסר, אז מעיקרי התשובה זה התפילה. זה אחד מהדברים שהם מעכבים לגמרי, זאת אומרת שהם לגמרי הכרחיים בתהליך של התשובה, זה התפילה. אז הנה פה אנחנו רואים את זה גם מהזווית של הרב קוק. ואז, אחרי התפילה הזאת, מה יקרה? ואז ישוב מעיין הגבורה להיות מפקה והולך על הנשמה,
והתלבטתי עם הסיום הזה, הוא אומר, האם הוא מתכוון, שכאילו התשובה לא יוצאת לפועל. האמת היא בהתחלה הבנתי שזה מדבר, זה כאילו אומר, ואז הכל יהיה בסדר, ואז תגיע התכלית. שישוב מעיין הגבורה, אבל למה פתאום מעיין הגבורה? מה קשור גבורה פה? אז רציתי להגיד, הרי אנחנו מדברים פה על השגות, השגות זה תורה, ותורה נאמר עליה שמפי הגבורה היא נאמרה. אז אני רוצה להגיד שאחרי שבאמת תהיה התעוררות לתשובה ותפילה רעננה סמוכה לה, אז באמת יוסרו המסכים ויגיעו ההשגות, רק שהוא קורא להם מעיין הגבורה שהולך ומפקה והולך על הנשמה. אבל במחשבה השנייה אפשר אולי, או שזה לא נכון, או שאפשר להוסיף פירוש נוסף, שזה מדבר רק על התפילה. זאת אומרת שכאילו התשובה לא יוצאת לפועל, כי כאילו יש בה, באיזשהו מקום בנשמה איזשהו חולשה כזו, איזה חוסר אומץ לעשות את הצעד. ואז באה התשובה, באה התפילה, וזה אגב מסביר עכשיו פתאום יותר את העניין של מה התפילה עוסקת פה, מה צריך תפילה פה. ואז באה התפילה, כאילו, והיא נותנת אומץ. זה מעיין הגבורה. ואז ישוב מעיין הגבורה להיות מפקה והולך לנשמה, ואז הוא עושה תשובה, ואז הוא מגיע להשגות. זאת אומרת, יש שני פירושים. פירוש אחד שמעיין הגבורה, איכשהו, באיזשהו אופן, זה כמו תורה מפי הגבורה נאמרה. אלה השגות שהתחלנו איתם את תחילת האות הזו. פירוש שני, זה שזה הולך רק על הסוף. לפעמים התשובה לא יוצאת לפועל, ובעצם יש פה איזה משהו שהוא חוסר גבורה שיש פה, איזה חוסר אומץ כזה, ואז סומכים אליי את התפילה הרעננה, ואז הפירוש שאני יותר, אני יותר אוהב אותו, ואז באמת הוא מקבל את האומץ לעשות את הצעד ולעשות את התשובה כראוי. לילה טוב.